שלוש. יום אחד היה אוהב, רואה יונה הולכת מאוד יפה. אני יפה, כולם אוהבים אתי. היונה מאוד יפה, אני רוצה להיות כמו יונה. האוהב הלך כמו יונה, אבל כולם צחקו עליו. האוהב חושב ואז, אוי, האוהב ידע שהוא צריך להיות העצמו. הם לא נכבדים, אני יודע מה לעשות, אני אהיה העצמי. האוהב לא הלך כמו עצמו, כי העגליים שלו התעקמו. במשל האוהב לומדים שצריך להיות העצמי כמו הציטוט. איזה הוא השיר השמח בחלקו? בוא לפה. And bow. Yee! Yay!